של רדיו חיפה שלום לכם, צהריים טובים. אתם על הפאנל של רדיו חיפה, מהדורת יום שישי, אנחנו עדיין בסיכומי העונה, ובשעה הקרובה נסכם לא רק עונה, אלא גם נסכם תקופה. אנחנו כאן באולפן בספיישל מיוחד, גאים ושמחים לארח את uh, המנכ"ל היוצא של מכבי חיפה, איתמר צ'יזיק. צהריים טובים איתמר. צהריים ברוכים. זה מוזר שאומרים המנכ"ל היוצא? לא לא, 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 זו, זו עובדה ואי אפשר להתכחש אליה. אז אנחנו איתך בשעה הקרובה באמת נסכם גם את העונה, אבל בעיקר תקופה אחרי 14 שנים, אה, בראש מערכת אולי הכי בכירה של הכדורגל בישראל, היית, נחשפת, ראית, שמעת, עשית דברים שאני בספק מתי יקום הבן אדם הבא שיעשה את הדברים שאתה הספקת ב-14 שנה. אבל לפני שנתחיל לשאול שאלות ולהיכנס לדברים, בואו נתחיל איתך. בסוג של פרי סטייל וסיכום תקופה שלך, מה, מה הדברים שאתה לוקח, מה, אתה יודע, אני יודע שבחודש האחרון זה החודש עם הרבה טקסים ופרידות ואתה מאוד קשור לנוער ואליפויות והגביע שסוף סוף אתה גם נפרד עם גביע, סיכום שלך על התקופה הזו של הפרידה. אז א', שלום ואני באמת שמח שזה פרי סטייל, אז אני אשתדל לזרום עם הפרי סטייל, חודש האחרון היה מדהים. אני אתחיל מהנוער, שלקח אליפות ללא רעיון, הגביע, וביום שבת האחרון שלי בכדורגל קיבל תפקיד נערים ב', שהנוער מאוד יקר לי, נערים ב', זכו באלוף האלופים כשניצחו את מכבי תל אביב 3-0, אז עשה אותי מאושר עם המון סיפוק, שסוף סוף אחרי 18 שנים לא היה לי גביע. היה לי הכל, אלופיות, צ'אמפיונס ליג, אירופה ליג, כל מה שתרצו, לא היה לי גביע. אישית, לי גביע. דרך אגב, אני ישנתי איתו כל השבוע אצלי בבית, אני ישן איתו, מביא אותו למשרד, מחזיר אותו הביתה, מתרגל לנשום אותו, וממש מחר אני אמסור אותו למשמרת למועדון. וכי אהבת הגביע ככה ביניכם ש... לא הפריע <לא על הגביע? תאמין <laughs> לי שידע בדיוק איזה סיפוק זה הביא לי. כמובן שהייתה מטרה לזה שזה אצלי, כי בסך הכל הרבה מאוד גורמים שביקשו להיות עם הגביע ולראות את הגביע. אה, הנה אני עושה כבר פרומושן מיום חמישי ושישי הגביע פה בגרנד קאנן בחנות שלנו, <אח> ואני מזמין את כל האוהדים לבוא ולצלם עם הגביע ולקנות את החולצות של, של הגביע. הנה כבר עשינו איזושהי תרומה קטנה. וגם כשסיימת אתה ממשיך כאילו אנחנו עוד שאלה גם תדבר איתי על קמפיין לינגה אירופית שמתחילים לעבוד עליו עכשיו. תראה בוא אני לך סוד ראשון קטן. יאללה התחלנו. 80 90 אחוז מהעליות שלי לתקשורת לרדיו לאן שעליתי הייתה לזה סיבה. לקידום דברים של המועדון. חד משמעית לשיווק או לקידום או להסבר או להבהרה. וזה עדיין תמוה בך. שנושאים שקשורים במועדון למשחקים וכדומה. בדרך אגב, גם עלו דברים נוספים, אבל זו הייתה המטרה העיקרית. טוב, אז מי שלא יודע, איתמר שימש כמנכ"ל המועדון החל מ-2002 עד ל 2016, שזה 14 שנים. היית שותף לחמש אליפויות, שתי הפלות לליגת אלופות, שזה היסטרי, יותר, יותר השתתפויות גם בליגה האירופית, שאני אפילו לא זוכר את המספר מרוב שהיו הרבה כאלה. ועכשיו גם אפשר להגיד, כמו שאמרת, גביע מדינה אחד, אחרי שלושה גמרים, שבאמת זה קרוב, היינו, התרגשנו, התעצבנו, בכינו. הפעם בכינו מדמעות של אושר, אבל את הגביע כבר כולם יודעים שהוא הגיע. הטעם הזה, אתה, אתה מדבר על הלישון עם הגביע, אתה מדבר על ההתרגשות שאתה פורש עם הגביע. היו ביציע ובאצטדיון ילדים בני 17-16 שרואים גביע פעם ראשונה. אתה כאילו ראית את הגביע ב-98, ראית אחרים, היו כאלה שראו את פעם ראשונה. ובתור מי ששנינו היינו שם בסמי עופר ביום רביעי, ביום שלאחר שחקת הגביע, משהו התפקש שם, משהו הפך את הצחקה הזאת בגביע לגביע חמוץ. מה איך אתה אתה אומנם לא את הבמה אבל איך אתה מנתח את הדברים של ה... אני בסוף עליתי לבמה ואמרתי את מה שהיה לי. נכון ליבי, נכון איך אני שוכח. אני אבל uh, uh, אני קשה לי להסביר את זה אני לא הבנתי בכלל מה המטרה של אותם uh, גורמים uh, להפריע לחגיגות של הגביע לאחר 18 שנה. הקהל שלנו נתן תצוגה מופלאה בטדי. דרך אגב, אני אומר את זה כבר מלכתחילה, אין קהל בארץ, קהל אוהדים לא כמו קהל אוהדים לא של מכבי חיפה. אה, אם זה מאות אלפים, 600 או 700 אלף. לצערי הרב, יש איזה גרעין קטן שרוצה אה, להבליט את נוכחותו בצורה לא ספורטיבית ולא תרבותית, ובזה צריך לטפל, אבל בסך הכל הקהל שלנו הוא קהל אדיר, הוא פשוט, אה, אין תופעה כזו בספורט הישראלי, ואני לא בטוח שבהרבה מקומות בעולם, אני אתן לך... נתחיל ממנצ'סטר יונייטד שהם היו עמומים מכמות הקהל של אוהדי מכבי חיפה שמגיעים למשחק ממנצ'סטר יונייטד ב-2002 באולטראפורד והם הקבוצה היחידה שלעולם שהם אפשרו אה, אה, ופתחו לי עוד יציאה מעל החמישה אחוז. מדהים. אז אה, הכמות קהל שהגיעה לקפריסין. אתה יודע מה? גמר גביע המדינה לנוער פה בצדון קריית אליעזר לא היה דבר כזה, 12,000 צופים. כמות המינויים, אין, אין, ואנחנו פזורים בכל הארץ, אנחנו קבוצה ש... ואנחנו עובדים על זה קשה, שקהל האוהדים שלה פזור בכל הארץ, וזה פעם ראשונה, בטח לא אחרונה בתוכנית, שאני אביע את מלוא ההערכה שלי לקהל שלנו, יש לי טענה אחת נגדו, הוא יותר מדי פסיבי, אני רוצה לראות אותו יותר אקטיבי. והקהל שלנו יכול להבליע או להשתיק את אותו קומץ, מאוד קומץ, קטן מאוד. שמחפש אה, דרך כדי להפריע לשמחה שלנו, ואני מקווה שגם זה ייעלם. שנייה אחת לפני שאנחנו נעבור לנושאים הבאים, יש לנו הרבה נושאים, יש לנו לדבר על, ה... על סמי עופר, שזה לדעתי מפעל חייך, יש לנו לדבר על ינקלה, על יוסי, על ההתאחדות. אני רוצה שנייה אחת עוד להישאר בגביע. אתה חושב שהשחקנים, הצוות שהיה לבמה, עשה נכון כשהוא ירד מהבמה, ובעצם עשה מה שהיה צריך לא לעשות, הוא בעצם הקשיב לאותו קומץ, כי זה היה קומץ שהפריע, ובגלל אותו קומץ הם ירדו מהבמה. ובעצם הרסו לכל האלפים האחרים שבאו לחגוג. קשה לי לשפוט את השחקנים באותה שנייה באותו רגע, זו תחושה לא נעימה. כשאני עליתי לבמה אה, כבודד, כאדם בודד, אה... וניסיתי להעביר מסר אחד. אני אשלח לתוצאות לך, אני הסתכלתי לך מהצד. אתה פשוט עלית, התעלמת מאותו קומץ, דיברת, ירית, לא חיכית, דיברת, דיברת, סיימת, ירדת. שמעו אותך 80% שרצו לשמוע אותו, אותם 20% לא מעניינים. אז זה שונה, זה שונה קצת. אתה לא יכול לדרוש מנשיאי המועדון, מיינקלה שחר, לומר את הדברים בטון ובאופן שאני אמרתי אותם. אז זה לא מכובד. יינקלה אמר לי שהוא ירד מהבמה מסיבה אחת, הוא לא יכול לשמוע את הקללות שכל כך הרבה ילדים סביב. זה פ והשחקנים קשה לי לשפוט אותם, אני לא יכול לדבר בשמם בסוגיה הזו, אבל אני חשבתי שזו תופעה מאוד מכוערת. דרך אגב, הייתי עד... האירוע אה, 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 אולי הכי הכי גרנדיוזי שאני זוכר אותו מכל האירועים של מכבי חיפה, זה האליפות העשירית שעשינו בקריאת אליעזר. הצגה מדהימה, גם אם מה שהיה על הדשא. עם התזמורת על ה... הדשא, נכון? עם התזמורת. עם התזמורת ומופעים וזיקוקים ולייזרים והקהל. שותף במאה אחוז. צר לי שככה הם פני הדברים, אבל uh, אני משכונן שגם זה ייעלם. טוב, אז דיברת על קריית אליעזר, אבל זה דווקא מחזיר אותי לסמי עופר. אנחנו מסוגלים עכשיו עונה שנייה בסמי עופר, שבאמת שדרג פה לא רק את הכדורגל בחיפה ושם אותה על המפה, אלא שדרג את הכדורגל בארץ, מבחינת המספרים, מבחינת הכמות משחקים שהוא אירח, אם זה נבחרת, אם זה מכבי, אם זה הפועל, אם uh, זה צ'מפיינג של מכבי תל אביב, אם זה רדיוסים של בית"ר ירושלים, מה הוא לא אירח? אבל הכל כמ מתחיל ונגמר לדעתי במכבי חיפה, כי זו הקבוצה הדומיננטית בעיר והקבוצה הדומיננטית באיצטדיון. וסמי עופר, אה, לא הרבה יודעים, אני מקווה שעכשיו אולי יותר יודעים, זה מפעל שלך, שאתה התחלת את עוד תפקידך, בתפקידך כמנכ״ל אתוס, אה, והתלווית לאנשים והרמת את היוזמה הזו, ואפילו לפני שנתיים, מי שלא יודע, אתה גם רכשת דירה בפרויקט החדש אה, שנמצא מול האיצטדיון, כדי להיות קרוב לאיצטדיון. אז uh, עכשיו אתה גר קרוב לאצטדיון, את אבל אתה כבר לא תצטרך לבוא אליו כל יום, רק למשחקים. אבל בכל זאת, ספר טיפה מהצד שלך על ה... אתה יודע, אתה כמו שבונים משהו, ואז מסתכלים מהצד, אחרי שמסיימים את הבנייה שלו, אתה סיימת את, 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 את חלקך באצטדיון. עזרת למי שצריך, עזרת לעירייה, יעצת, עשית, עשית מערך שיווקי שהביא 18,000 מנויים, שלא יודע בכלל מי חלם על זה. ועכשיו אתה עוזב את כל הממלכה הזו שאתה עשית במולדיך. תראה, אני אגלה לך, אני נתחיל לסוף שאני מקווה שאני לא עוזב את סמי עופר, כי יש עוד דברים שצריך להשלים בהם, ואני לא חייב להיות פעיל ושותף, אבל אני צריך להיות צופה מצד דורות שמתממשים. כמו מה למשל? אני מיד אוסיף, אני רק אגיד לך שאמרתי, עם אשתי, שקבענו את מקום המגורים החדש, אז אמרת לה, תראי, לפחות דבר אחד יכול להיות שקטה, שגם עם כיסא גלגלים אני יכול להתגלגל לתוך האצטדיון. ובחזרה הביתה, שזה יותר קשור. ובחזרה ידחפו אותי האוהדים. Uh, הרעיון של האצטדיון נולד, uh, תופתעו לשמוע, ב-95. כשמכבי חיפה אירחה במסגרת האירופאית, פה קבוצות uh, בחירות מאירופה, פארמה, זרמן, uh, המון המון קבוצות בחירות שבאו אליה, yeah. ואני התביישתי כאוהד, התביישתי ממש uh, לראות אותם משחקים באצטדיון הזה, ובאתי למצנע ואמרתי לו, תשמע, וכתבתי מסמך. ראש העיר דאז עמרם מצנע. ראש העיר דאז. כתבתי מסמך מאוד מקיף, יש לי אותו עד היום, עם פרוגרמה לקריאת צפאות בחיפה. זה היה השם של הכותרת של המסמך, ובתחילה מצנע, הדף אותי ככה בעדינות, זה פעם שנייה, פעם שלישית, בסוף הוא אמר, טוב, תתחיל, נראה מה קורה. כתבנו את הפרוגרמה, היו בתחילה שלוש אלטרנטיבות של קרקעות, אחד באזור קריאת חיים, אחד באזור יגור. והשלישי באזור הנוכחי, לא בדיוק איפה שהוא כרגע, יונה יהב שינה את מקומו יותר קרוב לים, והחלטה נכונה. וכך התחילו להתגלגל העניינים, בסוף uh, שנות התשעים הוחלט להעביר את ה... שזה כבר קרה קראנו בגידים, להעביר את ההפעלה או הבנייה של אצלנו, חברה הכלכלית שיש לה ניסיון בבנייה. והמשכתי לשמש כיושב ראש ועדת ההיגוי, ובו כתבנו וערכנו את כל מה שאנחנו חושבים שצריך להיות באצטדיון. אני רוצה להגיד לך שהולקתי, בלשון המעטה עמת, או בזהירות, יש אנשים שקראו לי מגלומן, כולל בעירייה ובמקומות אחרים, שדרשתי שהאצטדיון יהיה 30 אלף מקומות ישיבה, וגם את ההיקף והצורה. שנים השקעתי בלימוד הנושא בהרבה מאוד הצעדיונים בעולם. ואת התוצאה כולם ראו. אני, לצערי הרב, יש דברים שלא הושלמו, ועל זה יש לי כעס רב מאוד כלפי הנהלת ההצעדיון, אנשי ההצעדיון. מה לא הושלם? בואו שנדע, מה... דבר ראשון, מה שלא הושלם זה הרבה מאוד פריטים, אני לא אכנס פה, אבל חניה הייתה צריכה להיות כפולה. ישנם חללים, עשרות אלפי מטרים וערים חללים שהם ריקים, הם חסרי תוחלת. האצדון במקור. אבל זה עולה כסף, אז אומרים לי, עולים כסף, אתה יכול לבין את הכסף הזה שאתה מסבלם. דרך אגב, אני אחזור להתחלה, האצדון הוקם בשביל מכבי חיפה, בגלל מכבי חיפה. אז אגב, אתה מחזיר אותי למשפט שאתה באמת אמרת, טבעת אותו, המגרש הזה הוקם בגלל מכבי חיפה ובגלל ההישגים שלה באירופה, אחרת לא בכלל מוקם המגרש הזה. מה שהכיס מאוד אנשים בעיריית חיפה וגם את יונה יהב וגם פורסם על נתק. בואו אולי תעצבנו קצת ס אני אנסה להיות עדיף ועדין, אני חושב שהטעויות שניסו שם, שעלו כסף רב למשלם המיסים, ועדיין עולים כסף רב למשלם מיסים, מישהו צריך לבוא ולתת הסברים. גם על הסיפור של הדשא, אני אתן לך את הסיפור של הדשא עכשיו כסימבולי כ... לתופעות שאני לא יכולתי להסכים להן. אני דרשתי לפני שבע שנים שיקימו דגם של אחד לאלף של האצטדיון. וגדלו בתוכו דשא שאמור להיות בסמי עופר. מדוע? משום שבסמי עופר עם גג כמו שיש לו ובטנים שיש לו, לא גודל דשא כזה במדינת ישראל. וכבר סיכמנו את כל התנאים להקמת המודל הזה ולבחון את העניין של גידול הדשא, ובסופו של דבר אני עזבתי את, את ועדת האיגור, משום שלא קיבלתי ולא הסכמתי חלק מההחלטות, כמו החלטה שבגללה עזבתי. שנקרא הפנימי של האצידיון, החלק הפנימי נקרא בול. ואני דרשתי שהבול יהיה אובלי, לא קו ישר, כדי שהצופים שרואים, כמו בברצלונה, מקומות אחרים בעולם, לא יצטרכו להזיז את הראש. יש... האצידיונים מודרניונים הם בונים בצורה אובלית, והחליטו, עוד פעם, מסיבה של כסף. והבעיה פה לא כסף, אני רוצה להגיד לך, האצידיון בסופו של דבר, העלות שלו היא זולה ביחס לאצידיונים בעולם. יכולים להגיד שזה הרבה כסף, אבל היא זולה. פר כיסא, במושגים בעלומים זה אצטדיון לא יקר. ולהוסיף לו עוד את הדברים שאני דרשתי, אה, בהינף יד ביטלו את זה, ולכן עזבתי את ועדת ההיגורים. יכלו אותי לבטל את הדגם של הדשא, ואמרו לי שבנו מודל אה, במחשב בלונדון, אבל גם מחשב בלונדון, כשאתה מכניס למודל נתונים, אתה לא יודע איזה נתונים להכניס, כי אין נתונים, אין בסיס של נתונים במדינת ישראל. לא דבר כזה. כן. הזנית של השמש, האוויר, הרוחות, המליכות, הכל. היה צריך להימדד על פי מדדים של חיפה, לא עשו את זה, והתוצאה היא שעכשיו אנחנו צריכים, יש דבר כזה שניקוז אורקי, ניקוז רוחבי, אני לא אכניס אתכם למושגים... מה שראיתי בכלל שאין דשא, כל שם אדמה בסמים אפילו, הוציאו את הכל, יעלה, יעלה כמה מיליונים שאפשר היה לחסוך אותם, אבל זה גם קצה של קרחון. אני טוען טענה קשה שאפשר היה לפתוח את השטחים המסחריים, אני טוען טענה קשה... מדוע באי האיצטדיון לא יכולים לקנות כוס מים מסביב לאיצטדיון? אגב, זה באמת, אנחנו הרי קוראים לאוהדים להגיע למגרש שעתיים ושלוש לפני המשחק. באירופה, כשמגיעים לפני, יש מה לעשות מחוץ למגרש. האיצטדיון טוענים שהוא בדפיציט, ואני טוען שאפשר היה לחזות את הדפיציט הזה. העירייה מתעקשת להקים שם בתי קולנוע, אני רוצה להגיד לך שבתאבה, בפרוגרמה שאושרה, במקום בתי קולנוע, יש בחיפה מספיק בתי קולנוע, הוא קם פה עכשיו בית קולנוע כאן בגרנד קניון. בטאבה המקורית מופיע שם אולם רב תכליתי, ספורט רב תכליתי ובית מלון, שהיו יכולים להפוך את כל הקריה הזו לאזור מאוד מאוד פעיל. והדבר האחרון... מה הקלבים יכולות של אוכל, של שתייה, שאנשים יבואו לפני משחק, ישבו, yeah. יאכלו, ינשנשו משהו, נקניקייה, כמו, כמו במינכן למשל. והדבר האחרון, שפה האצבע המאשימה שלי היא חריפה יותר מהאצבעות האחרות, זה מדוע אה, הרשות העירייה, הנהלת האצטדיון, מסיבות שהסברים רק לה, לא נותנים למכבי חיפה. לבוא להשתכן בבית הזה. תוכנן, יש שם חללים שתוכננו מראש ואושרו מראש, וכבר היה טיוטה של הסכם שהמשרדים של מכבי חיפה יועברו לשם עם מוזיאון, עם מרפאה. רק ההכנסה מהשכירות הזו, מכבי חיפה הייתה אמורה להעביר לאצטדיון כמיליון שקל. שכירות בשנה. שכירות, ומעבר לכך עדים. להביא אלפים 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 של אנשים לאזור. קטונתי אבל אמרתי לראש העיר בפגישתנו המקרית האחרונה אמרתי שהוא שר המכשול אמרתי את זה גם פה אני חושב ברדיו. אני בחוץ. אתה חושב שזה המכשול? אתה חושב שזה משהו אישי שהיה בין העירייה לבין איתמר על מה שאמרת? אני עד עכשיו לא מבין מה הטענה שהייתה אבל אני לא מצטער מאף מילה שאמרתי. ראש העיר צריך להתברך על כך שהשלים את הפרויקט ובירכתי אותו על כך. הוא לקח והרים את הפרויקט, אבל היזימות של הפרויקט, הרעיון של הפרויקט היה לפניו, הוא לא אשם לא בזה. וזה, כמו שאתה אמרת, פרויקט חיים. אני עשר שנים, עשר שנים השקעתי, נסעתי עם אשתי באירופה, אמרתי לה, זה המסלול, אצטדיון, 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 טיול פרטי. ועוד טיול, טיול, זה אצטדיון, שמצפח... אצטדיון, אצטדיון, אצטדיון. ופתאום באים ובמחי יד אחד לא השלימו את אותם דברים שאני חושב שהיו הופכים לטלטדיון הזה הרבה הרבה יותר בינלאומי ברמה גבוהה. גם ככה אנחנו מאוד נהנים בו, גם על כל דבר שיש שם נלחמנו לא מעט. אבל הדבר האחרון שחייבים להשלים אותו לא יכול להיות שמקבל חיפה. אנחנו, ההצהרה שלנו הייתה ביום הפתוח אם אתם זוכרים, הבית החדש שלנו, הבית החדש שלנו. ועדיין אין לנו תחושה של בית, אנחנו עדיין לא שם. כי מה חסר המשרדים? והמוזיאון... לא רק, אם המשרדים זה המוזיאון, מוזיאון, יש תוכנית של מוזיאון מדהים. תוכנית מדהימה, תוכנית שאין דבר כזה בארץ. מעניין אותך לקחת חלק, לכשזה יצא לפועל וישוט את התוכניות. זה משהו שהוא על הפרק? אמרתי לינקל'ה שחר כדי... כי אתה ידוע כפרויקטור, אתה איש שואל, קח משהו אפס, תרים אותו. אני תכף אגיד לך משהו בעניין הזה, אבל אני עזבתי ואמרתי לינקל'ה, בנושאים האלה הוא רק צריך לציית שאני אבוא לעזור, ואני מוכן להיות פועל שם, פועל שסוחב את עסקים כדי לראות את הפרויקט הזה מושלם. והרבה אנשים אומרים לי, ואני אגיד לך באופן אישי, שאני, כמו שאתה אמרת, בולדוזר ומרים דברים בסדר. פרויקטור, או, אתה פרויקטור, אתה נקרא. פרויקטור. אבל זה קצת מרגיש אותי, כי אני חושב שהדברים שאני יותר אה, אה, שמח אה, בבחינה, בפרספקטיבה לאחור, זה היזימות, הדברים שהייתי בא לאנשים שלי ואומר שאני רוצה כל היום קריאטיביות חדשה. כל יום משהו חדש, ואני חושב שבקריאטיביות, כל יום יצרנו משהו חדש והקדמנו את הכדורגל הישראלי. דרך אגב, לא המצאתי הרבה, הייתי לוקח מפה ומשם ומשם ומפה, בעיקר מקבוצות כמובן מחול, ואני חושב שבכל תחום כמעט, גם הטכנולוגיה וגם באינטרנט וגם במדיה, הקדמנו הרבה מאוד את, את הכדורגל הישראלי, ואני חושב שעל זה אני יכול לשנות בשקט בלילה. אני רוצה להקריא לך כמה uh, ציטוטים נבחרים שלך לאורך השנים שאספנו uh, מפיק התוכנית טל ארוש ואחרי זה גם אשאל אותך שאלה בנושא. Uh, באוגוסט uh, 2002 עורך הדין של פלאח ווליד uh, שאנן uh, קרא לך בדיון בבוגרות עם השחקן אתה אפס מאופס חוצפן שמעלך על ארבע. בנובמבר 2009 אורי שילה מנכ״ל התאחדות דאז uh, בפורום מנכ״לים קרא לך יאיר ושחצן שאתה חושב שאתה יודע הכל. בנובמבר 2006, אלי דריקס הגיב על דברים שאמרת לפי האכיפה מוכנה להשאיל שחקנים לכל הקבוצות למעט מכבי תל אביב. הוא אמר שאתה איש קטן שהתקשר עשרות פעמים ללמוד כיצד עושים דברים כאלה ואחרים. אתה יכול להגיד שבעולם הכדורגל רכשת לך מצד אחד במערכות אויבים ומצד שני אנשים שקנאים לך ולדברים שעשית? א', אני לא התרגשתי ולא מתרגש מהדברים שנאמרו. אני, אני חלק מהלכות החיים שלי ומה שחינכו אותי עוד הרבה לפני שהגעתי למכבי חיפה, זה כל היום ללמוד. ומי שמכיר אותי טוב יודע שהדבר שחשוב לי יותר מכל זה, אחרי הבריאות, זה הגינות, יושר ונאמנות. כל מי שבא אליי לעבוד מכיר את המשולש שלי, שהוא מורכב, מ, זה לא משנה איפה הקודקוד שלו, אבל זה נאמנות, מקצועיות ויושר. ואם אין לי דריקס, מה שעשיתי, דרך אגב אנחנו ביחסים מצוינים היום, רק לידיעתך. אה, זה טוב לשמוע. אז הנה אני אומר לך, אפשר לשאול את אלי, אבל אני נסעתי לכל המועדונים בארץ כדי ללמוד. אלי לא בא למכבי חיפה אף פעם, אפילו לא פעם אחת. וקצת עקצתי שאמרתי שאפשר ללמוד גם במקומות אחרים. פאקט, מכבי חיפה לא השאילה שחקנים למכבי תל אביב, אבל אלי דריקס לא אמר שגם ההפך הוא הנכון. זה הדדי, זה לא, זה רק אחד. וכאן הוא גם טעה, כי את ערן לוי הסכמנו להשאיל למכבי תל אביב, והיו עוד שחקנים. לגבי מה שאמרו בהתאחדות, אני, בואו אני אהיה זהיר, אבל אתה יודע, אני גם לפעמים קצת בוטה, אז אני הבוטה. הטענה שלי נגד ההתאחדות הייתה ונשארה, אין התאחדות כדורגל בישראל. היא לא מממשת את המנדט שהיא קיבלה. ואורי שילה, זה לא היה אישית נגדו, אבל אורי שלו ייצג את המנגנון שהוא לא תרם כמעט כלום לכדורגל הישראלי, לצערי הרב, ודרך אגב, לידיעתך האישית גם כן, אני ביחסים מצוינים עם אורי שלו, גם היום. בתפקידו החדש uh, של uh, הפנזון שאתם עומדים איתו. כן, אתם. הפנזון הראשון בישראל, היה במכבי חיפה נכון, איתו, חיילות, נכון. נכון. נכון, זאת אומרת זה לא היה אישית נגד דורין שלו, אלא היה נגד המנגנון שהוא מייצג. אגב, איך אתה מסביר? ומי אמרת עוד אחד שאמר מה שאמר? לא, זה הדוגמאות, העורך דין של פאלח. וסרי פאלח, אני יכול לראות לך את ה-SMS שהוא שלח לי, לא רק לאחרונה, עשה את טעות חייו, הוא מצטער על כך, <laughs> ואי <laughs> אפשר יותר מדי לשחזר היסטוריה, אבל... הרעיון הוא שאני, עם כל השחקנים שגדלו אצלנו במועדון, אני בליתי שעות בבתים שלהם, במשפחות שלהם. בעיקר אצל הצעירים. הצעירים, כן, אלה שעוברים מהנוער, גם הם צעירים. וכואב לי שבסוף, פעמים אלה שגדלו במועדון, ואיך אנחנו מספקים את הרחוב, יורקים לך בפרצוף. במועדון עצמו והסוגיה של הסמל היא עדיין מטרידה אותי למרות שכולם אומרים לי אין דבר כזה היום היא עדיין מטרידה אותי. כך הונחתי, ואלה שגודלו במועדון חונכו במועדון ובסופו של דבר מפנים לו עורף. מסיבות שוליות באמת שוליות נגיד אחד הציעו לו לירה ועכשיו מציעים לו אלף אז אני מבין. אבל לא כל כך אתה, מפני אתה הדברים. אתה לוקח אותי לנושא הבא וזה באמת מי שהגיע מי שעזב כסמל וחזר כסמל ועכשיו. לא רוצים לשמוע את השם שלו ואנחנו נדבר עליו כי זה חשוב ואתה גם uh, היית קרוב לכל העניינים האלה. מעט אחרי פרסמות אנחנו נעבור לדבר על יוסי בניון ועל עוד נושאים אחרים uh, מעניינים אז כבר חוזרים. הפאנל של רדיו חיפה. חזרנו הפאנל של רדיו חיפה אנחנו במהדורת uh, ספיישל עם מנכ"ל מכבי חיפה יוצא איתמר צ'יזיק נפרדים uh, גם מהעונה וגם uh, מהתקופה. לפני פרסומות דיברנו על נושא הסמלים שאמרת שעדיין אתה לא כל, כך, לא כל כך נעול ולא כל כך מרגיש בנוח עם נושא הסמלים במכבי חיפה. לא, לא רק במכבי חיפה, בכדורגל בכלל, ישראלי. אז אני אקח את זה למכבי חיפה, דיברת על שחקנים, לא, באופן כללי דיברת על uh, uh, מקרים של אנשים שאתה יצא להם בבית, ואחרי זה uh, יורקים בפרצוף, uh, השווית לירה לשני לירה. בוא נדבר רגע על יוסי בניון שבאמת הגיע לכאן בכל תרועה רמה. Uh, אני נשמע, בתור מי שאחראי על מערך השיווק ו ועל המכירת מנויים של מכבי חיפה, ההגעה שלו תרמה רבות למכירת המנויים, או שזה משהו מינורי, כי סמי עופר זה האפקט הגדול? תראה, יוסי, אני לא צריך להוסיף, והוא גם יודע את דעתי עליו. גדול שחקני ישראל. לא יודע אם גדול, אבל אחד מגדולי שחקני ישראל, בכל הזמנים. אחרי תהיה לי בעיה עם אייל אחר כך, ויהיה לי בעיה עם עוד כמה... מנויים, אחרי. כמה הוא מכר? כמה הוא שווה בכסף? אני חושב שהוא לא מכר מנויים. וזה לא אומר שהוא לא קידם דברים אבל לא מכר מינויים, תראה עטר אה, אה, אתה זוכר את השלטים ביציאה. שירובן עטר, איזה מין שירות, שיבוא או שילך. שיבוא, שיבוא <laughs> לא, <laughs> לא לא לא, <laughs> אני מדבר שיבוא, שיבוא, <laughs> שיבוא. <laughs> שיבוא. זוכר, זוכר. בצד ג' בטח, מעל הספסל לא... של המאמן. כל השנים. כל השנים. ואתה יודע שאני אוהב את, את, את אתר, באמת, אני מכבד אותו מאוד. זה גם את, את כל החבר'ה האלה שגדלו. אתה אוהב אותו כי אוקיי, בן אדם הוא כאיש מקצוע, כי הוא התנהל, לא, אני, אהבת, א... לא, לא א... אהבתם א... את ההתנהלות שלו בכפר בן עכשיו תיכף אני אדבר מה אהבתי אם לא אהבתי, עכשיו כמו שאמרת קודם, על מה שאומרים עליי, אני אמשיך להגיד לכל אחד בפנים את מה שאני חושב. אני לא, לא יודע ללכת עם עקיפות מימין ושמאל. אנשים ירצו, יאהבו את זה, לא ירצו לאהוב את זה, לא יאהבו את זה אבל גם לא אכפת לי שאומרים לי בפנים את מה שאומרים, אני מקבל את זה ואני גם מנסה ללמוד. הכי טוב בפנים. הכי טוב. אחרי שאלירן עטר נבחר להיות מאמן מכבי חיפה, יצאנו למבצע של מינויים, ועטר היה הכותרת הראשית של המבצע. לא מכרנו אלף מינויים אפילו יותר ממה שמכרנו שנה קודמת. אני חושב שמה שהניעה איתו, הייתה... תראו, האוהדים של מכבי חיפה, קהל האוהדים של מכבי חיפה, בתשתית, בבסיס, אין לו תקדים וריח, זה לא חשוב איזה שחקן מה שרקן. שלא תבינו לא נכון, אין לו תקדים ואח ורע בכדורגל הישראלי. הבסיס של הפירמידה הזה הוא עצום. הוא, הוא, הוא... אני לא יכול לתאר כמה, כמה, כמה התעסקתי עם העניין הזה ולמדתי אותו ודיברתי ואני... לא לא גדול, ש... זה הבסיס הכי גדול בארץ? חד משמעית, חד משמעית. הוא לא רק הכי גדול בארץ, הוא גם ספייד, הוא גם לכל רוחב הארץ. זה מדהים. ואני, uh, שהגינו uh, את הרעיון של היום הפתוח לפני מכירת המינויים, אנחנו הארכנו, פה אלף, אלפיים, שלושת אלפים, 12 אלף איש הגיעו, אני עמדתי המום ב, ב, בימים הפתוחים האלה, וזה כבר הייתה לי תחושה בטוחה שאנחנו הולכים פה לשבור את כל העשיים האפשריים בכדורגל הישראלי, ותן לי לומר לך עכשיו, תשקיף. היה לנו שעה בינונית כזו או אחרת, בשנה הבאה אנחנו הולכים למכירת בינויים, יש עדיין בעיה רצינית מאוד בגלל הדשא, שתחילת העונה לא תיפתח בסמי עופר. זה בטוח? תסיב... בטוח. אני בטוח. עד שיש יישוב באירופה למכבי חיפה זה לא בסמי עופר? אז אני אצעדיון נודיע שב-20 לס... לאוגוסט אצעדיון ייפתח, read my lips אנחנו רואים, אז אני מקווה שהם צודקים, אבל אני סקפטי, אבל אני מקווה מאוד שהם צודקים. אבל בינתיים סיבוב ראשון שני וכמעט שלישי אנחנו צריכים לשחק בחוץ. אז איך, אני מדבר באירופה, אז איך אם נעבור סיבוב ראשון שני, סליחה, אמן ואמן. סיבוב ראשון שני זה סיבוב שני שלישי ופלייאוף אוקיי? אז צריך לשחק בנתניה אז מה עושים עם המינויים? יש דילמה מאוד קשה בסוגיה הזו אבל באופן כללי אני חושב שהאוהדים לא יחזבו אותנו. האוהדים שלנו זה כבר תרבות של מועדון. ורוב yeah. <Leonard> רובו של הקהל שקונה מינויים למכבי חיפה, הוא קונה את זה מתוך הזדהות עם המועדון. שסמי עופר, כששאלת אותי קודם, סמי עופר נתן את הבסיס, את המנוף, לאפשרות לכל האוהדים האלה לבוא ולהתקבץ ביחד. וגם את הבוסט הזה של משהו מתקן ראוי, חדש, נשים, משפחה, ילדים, מתקנים, שירותים ראויים, ברזיות. כן, אז זה בשנה ראשונה, אבל שנה שנייה הגדלנו. השנה אני יכול לגלות לך, אנשים שגו, אנשים... אני יכול להגיד לך סוד, בלי מספרים ששברנו את השיא של כל השיא אי פעם במכירת כרטיסים ומינויים, וזה תורם מאוד ועוזר מאוד uh, למועדון, אני לא צריך לבוא כל פעם לאנקל'ה שחר ולהגיד לו תביא עוד מיליון, תביא עוד מיליון, תביא עוד מיליון. אז בוא נראה אם אתה יכול מכאן להרגיע את האנשים מכבי חיפה לקראת עונה הבאה, ובוא נעשה חישוב כזה, גביע יש, מקום uh, באירופה יש בכל מקרה דרך המקום הרביעי, קהל יש, מספר המנועים בעונה הבאה ליוסי בניון יכול להיפגע או שהוא יהיה גבוה יותר? לא ייפגע. לא ייפגע. אז לא כדי לפגוע ביוסי בניון. חס וחלילה, אנחנו מדברים על נקצועית. אני חוזר, הוא אומר. לדעתי קהל של מכבי חיפה, שחקן אחד, תראה אם תביא את... מסי אז בסדר. מסי אולי, אבל בוא נהיה רגע אחד ריאלי. מה שהקהל שלנו מחפש זה את הקבוצה. ואני יודע שעובדים קשה מאוד עכשיו, וזה לא פשוט, ואני לא אתחיל עכשיו לנתח את זה, זה מאוד לא, לא, לא פשוט, אתם תהיו לי שחקנים ישראלים טובים, לא פשוט. אבל אתה יודע מה המלחמה שלי, אני, זה הייתה... צעירים. אני יכול לגלות לך, אמרת לי בהתחלה ינקלי, היו לי ויכוחים מאוד סוערים, עם ינקלי בתוך החדר, בחדר סגור, שיוצאים החוצה, ככה חינכו אותי, אבל... אחת מהם הסוגיה הזו של הצעירים, ואתם יודעים את דעתי בנושא של הצעירים. ואני מתחיל לחוש שגם רוני לוי וגם הנהלה וגם כולם מבינים שהבסיס הכי טוב לבנות את מכבי חיפה זה הצעירים המוכשרים שלנו, אני חושב שאפשר להגיע איתם רחוק. ומה שעובדים עכשיו במועדון זה באמת למצוא זרים לפחות, ואולי גם ישראלים, אבל זרים באיכויות הרבה יותר גבוהות ממה שיש לנו, כדי שהקבוצה כקבוצה תוכל לתת את מה שהיא צריכה לתת. ודרך אגב, אתה יודע, אני לא ישנתי הלילה. מדוע? <אח> NBA, NBA, <אח> אני רואה את כל הסדרות של ה-NBA, מי ייקח את הגמר? קליבלנד? אני <אח> או... רוצה <אח> ש... הקבוצה שלך בסן פרנסיסקו. בדיוק, גולדן סטייט, כי הילדים שלי גרים שם, היו במשחק האחרון שהיה ביום רביעי, אבל מה שמאפיין יותר, איך קבוצה, <אח> הרי מה, מה מביא אותה לנצחונות? <אח> זה הלכידות של הפסיכולוגיה שעובדת בין השחקנים. ואני מקווה שאת זה למדנו וזה מה שיצאנו, כי לא תמיד שחקן מבריק יכול להביא את הקבוצה לאן שהיא רוצה. מחזיר אותך בחזרה ליוסי בניון, בוא נדבר שנייה. עכשיו דיברנו על קטע המקצועי של מכירת מנויים, בוא נדבר רגע על יוסי כשחקן. לאורך כל העונה, לא מעט, לצערי, אחרי משחקים אה, של לחימה והקרבה, ואני אלך לניצחונות, אחרי ניצחון, ואתה עד למקרים האלה, במקום לדבר על ניצחון, דיברנו על יוסי סרקר, על ככה, יוסי זה ככה. המון התעסקו סביב יוסי שבחמש דקות שמי יש שמשחקת הסיום ועד להנפת גביע, הוא מצא את הזמן הכי דפוק שיכול להיות ללכת ולהודיע שהוא עוזב את מכבי חיפה. איך אתם קיבלתם את זה? אתה, החברים שלך בהנהלה? אני קיבלתי את זה באופן uh, חד משמעי. טעות חמורה וגסה. Uh, אני מקווה שלא יעצו לו ככה, ומי שיש לו ככה זה uh, היועץ שלו, לא צריך לשלוח אותו הביתה. טעות קשה, חמורה, בכל היבט. גם בעניין של הפיח, של הפאבליק רליישן, גם של יחסי ציבור, גם של המועדון, בכל היבט, טעות קשה מאוד, אבל זו לא הראשונה שהוא עושה, הוא עשה כבר כאלה כמה, שתיים, שלוש, טעויות כאלה, אני צר לי על יוסי על הטעות הקשה של כי אנחנו רוצים לזכור את יוסי כמו שהוא, מבחינת המוטיב של המשחק שלו, הוא עשה טעות, אני נפגעתי אישית, באופן אישי אני נפגעתי, שראיתי את זה, גם נפגעתי שהוא לא עלה. לקבל את הגביע עם החולצה של האליפות, כמו כל... של הגביע. של הגביע, סליחה. אליפות אולי שנה הבאה. בסדר, אבל אני כבר, אתה יודע, זכיתי, ראיתי אליפויות, וחוויתי את החוויה הזו. מה אתה רוצה להגיד לך? עשה טעות קשה מאוד, ואני... אני אם יוסי שומע אותי עכשיו, אני אומר לו, תפסיק, תחשוב רגע אחד, תעצור, תחשוב על כל מהלך שאתה עושה. אתה חושב שאולי כן. בדיעבד, לאור היכולת המקצועית שלו, שבאמת השנה הוא היה אחד הברומטרים הטובים בקבוצה, לרוב העונה, כשהוא שיחק והבריא, לצד ה... אתה יודע, כש... כמו שעושים אה, טבלה, שאתה רוצה להחליט מה שאתה עושה, יתרונות חסרונות. יכול להיות שהחסרונות בבאז התקשורתי וההתעסקות סביבו, החסרונות גוברות על ה... החסרונות גוברים על היתרונות, סליחה? אתם אשמים. תראה, תן לי, תרשה לי, אתה יודע מה, תזמין אותי עוד 3-4 חודשים ואני אהיה חופשי יותר לדבר, אני רוצה להיות מנומס ותרבותי כרגע. אז אני אדבר בסוגיה הזו יותר בעוד 3 חודשים, אבל תרשה לי לומר לך שאתם אשמים. התקשורת, אני, אני חזרתי ואמרתי, זה ממש פוגע ששעה שלמה אחרי גמר הגביע בטלוויזיה, מדברים רק על יוסי. כי הוא גנב את ההצגה, זה יוסי. אין, אין דבר, דבר, דבר כזה גנב את הצגה. יש גביע. אבל אם היה, אם בא עכשיו... דבר כזה לא יכול לקרות אבל... בשום מדינה מתרובדת בעולם. היה באורל דגני אומר את זה, בסדר, זה יוסי. זה יוסי בניון. אתם יכולים להגיד... אז אין יוסי... לנו עוד צריכים א... שצריכו א... בארסנל, א... בליברפול, בצ'לסי. אין דבר כזה, לא היה קורה דבר כזה באנגליה, בשום שעה שלמה להקדיש, אחרי שהגביע מונח פעם ראשונה, אחריו, עד 18 שנה. אין דבר כזה. אני יכול להגיד שאנחנו ברדיו חופה בחרנו להתעלם מזה וחגגנו. אתה תפסיק להגן על התקשורת בעניין הזה, טעתה, טעות חמורה. אני מנגן על עצמי, עלינו. אני אומר התקשורת. רדיו חיפה חגג. אה, אוקיי. אחר כך אני לא יודע, לא ראיתי, הייתי בירושלים. אין לי אמצעים אחר, אני אומר לך, אני אמרתי את זה בכל מקום אפשרי, זה פשוט טעות קשה. אפשר לדבר דקה, שתיים, שלוש. וגם כשיוסי יצא בהצהרה לדבר אחרי יומיים על העניין של יוסי כמה שאתם רוצים. אני עוד פעם שבאתי הביתה בשתיים לפנות בוקר. אה, הגעת מוקדם, אני הגעתי בשלוש. טוב, אתה עוד היה לך תפקיד, אבל הגעתי בשתיים, שתיים וחצי לפנות בוקר, פתחתי טלוויזיה, היה שידור חוזר, ואני רואה כל הפאנלים, הכל, אין גביע, אין גביע, רק מדברים על העניין של יוסי. זה היה כבר תרבות, כמה הוא טער, אמרת, עושה זאת חמורה, זה ההשלכות על הטעות שלו. יש, אני אתן לך דוגמאות מחוץ לארץ שקרו מקרים כאלה, ולא התעסקו, יש גביע אחרי 18 שנה. בושה וחרפה. ביקשנו מחברי הפאנל שאומנם לא פה איתי באולפן אנחנו לבד באווירה אינטימית אני ואתה אבל הם חלק מהתוכנית וביקשנו הם בוואטסאפ אם הם, הם רוצים לשאול אותך שאלה אז אני עכשיו אשאל אותך כמה שאלות מחברי הפאנל שכתבו לנו מראש. דרור מושיקוביץ ביקש לשאול אותך אם אתה מוכן עכשיו שאתה פנוי לבוא ולהיות מנכל בהתנדבות והפועל רבי שפירא הם בטוחים שאתה יכול לעזור להם ולהרים אותם לגבהים שהם עוד לא היו בהם. א' את דרון אני מכיר הרבה מאוד שנים עוד הרבה לפני שהגעתי למכבי חיפה אז תודה על השאלה ואני אחשוף בפניך ואני אומר לך שהיו לי במהלך התקופה האחרונה מספר הצעות. בחירות וסורבו כולם. אז השאלה הבאה. אני שומר את האמונים למועדון כמו שלימדו אותי. אז את השאלה הבאה לשאלה רק בשביל הפרוטוקול כי התשובה כבר ידועה מראש בהתאם לתשובה הזו. גדי נס שואל שתי שאלות, הראשונה אם אוהב כץ מציע לך. להיות יושב ראש הפועל חיפה ולהקים מערך שיווק ומועדון האם תסכים אז התשובה כבר נאמרה נראה לי וזה הרגע. אני אבל רוצה להוסיף לזה. שבמהלך השנים יש מספר מועדונים שהמנכ״לים או הבעלים הם אנשים פתוחים ומוכנים גם להקשיב ולשמוע כמו שאני מצלצל לאנשים אחרים במועדונים אחרים ואני לא חושב שאני יודע כל גם בארץ וגם בחוץ לארץ. היו מספר מועדונים שלא הפסיקו לדבר איתי ולהתייעץ איתי. ותרמתי עם הידע שלי ומהניסיון מה שלי בלב חפץ, כולל הפועל באר שבע, לאורך זמן, גם באצטדיון וגם בנושא שיווק המינויים שלהם וגם בנושאים אחרים, ואני עושה את זה בכיף ואני אמשיך לעשות את זה בכיף. השאלה הבאה של גדי מתחברת בדיוק למה שאמרת. גדי, סבור שראוי שאיש כמוך ימשיך לתרום מניסיונך העשיר ורב השנים בכדורגל הישראלי, ושואל אם יש בכוונתך להקים חברה שתייעץ למדעוני כדורגל בארץ, איך להתנהל לפי סטנדרטים אירופאיים. לא, אין לי כוונה כזו, אני נותן את הייעוץ שלי בחינם כרגע, כל מי ששואל אותי, הכוונה שלי כרגע זה, אה, החברה היחידה שאני פותח, זה החברה של אה, אה, הפרשת אה, שעות ודקות, אה, להיות עם המשפחה, אני עובר דירה, הילדים שלי אה, מתכנסים בקיץ כאן, זה מה שמעניין אותי כרגע, ומה שיהיה אחר כך, אנחנו נדבר, אמרתי לך, עוד כמה חודשים. אתה... מסיים את התפקיד שלך אחרי 14 שנים כמובן, אבל הדרך שזה יצא החוצה, זה לא הייתה הדרך האידיאלית. היה סביב זה קצת בא, זה פתאום פורסם בלילה אחרי איזה משחק, הודלף לעיתונאי ממישהו כנראה מהמועדון, זה בטח לא הגיע ממך. אני סבור ובטוח שהיה אפשר לעשות את זה בצורה יותר מסודרת, יותר רשמית, בהודעה של המועדון, שזה לא יודלף מתוך המועדון למישהו. יש בכלל איזושהי אה, תחושה של עלבון או העלבות אה, או תחושה. לא טובה מאיך שזה יצא החוצה ומאיך שזה יתנהל? כי מגיע לך יותר מזה. התשובה היא כן. אני בוודאי, גם נעלבתי וגם uh, הרבה יותר מזה. אמרתי את מי שצריך uh, לשמוע את מה שיש לי לומר בדעה הזו. זו הייתה הדלפה מכוונת כדי לפגוע, לא משום סיבה אחרת. Uh, ינקלי עולם הוציא הודעה בבוקר למחרת, אבל זה לא יקרה במהות את, את העניין הזה. ואני שומר בליבי את הטינה למי שאני צריך לשמור ואני יודע בדיוק מה היו, ה... מה עמד מאחורי זה ובסדר, אני עובר את זה, אני אמרתי דברים יותר קשים בחיים שלי, זה בהחלט פגע בי. הסיכום ביני ובין ינקלה היה, אחרי שהגשתי בקשה, הכל היה התחיל בפרדוקס, אני ביקשתי לדעת מי המחליף שלי מוקדם ככל האפשר. כדי שיצא לקורס, רציתי ש... חשבתי שחשוב שייסע, והוא נמצא שם עכשיו, בקורס באירופה למנכ"לי מועדונים. ו... בפורטו. ו... עכשיו הוא בפורטו, אבל זה כל פעם במקום אחר. ואמרתי, תביא לי שם, חשוב שייסע לשם, ועל זה לחצתי. וביום שהוחלט מי המחליף שלי ונאמר לי כך, למחרת היה את המשחק, ולמחרת בבוקר זה פורסם. אז התשובה היא נחרצת כן מאוד נפגעתי ואני שומר את זה. אבל אמרת שמישהו עושה את זה במכו, במכוון ואתה גם שומר לו טינה אבל כשמישהו עושה משהו מישהו במכוון בדרך כלל יש גם סיבה למה, למה לעשות את זה. הייתה I... לאותו בן סיבה למה לעשות את זה? התשובה היא כן. Uh... היא לא מה שאתה חושב. אני שאלה, לא חושב אני רק שואל. לא, לא, זה לא מה שאנשים אולי מפרשים וחושבים. מה שאל... מפרשים? לא אני לא חשוב תשאיר את זה לי. Uh, אני אמרתי לך, בבוא הזמן אני אולי אדבר על זה, כי uh, אמרתי לך, מה, מה יותר פשוט מזה? אני כן נפגעתי, ואני לא אוהב שפוגעים בי ללא צדק. אם מישהו בא ואומר לי, תשמע, אתה ככה וככה, אז... Uh, ו... אני יודע לעשות ביקורת uh, עצמית, יש לי ביקורת עצמית. ואני יודע בדיוק uh, שאומרים לי שאני... לפעמים מתלהם, ולפעמים מתלהט, וכמו שאתה אמרת, דיירקט, וכל אני אומר, מסתכל בריא, אני אומר, כן, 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 אני כזה, ואני אומר, אני לא רוצה להשתנות, רוצה להישאר כזה. אז זה החלטה אסטרטגית, שבן אדם החליט שזו הדרך שלו, והוא ממשיך איתה. או בעניין של היושרה, או בעניין של ההגינות והנאמנות. אבל יש דברים שקשה לך לקבל אותם, וזה אחד מהדברים האלה, ובסדר. אנחנו יודעים שאתה יודע, הקהל של מכבי חיפה הוא קהל מאוד מעורב, קהל שמאוד עובדים בכדורגל, מאוד חשוב לו מי בא, מי הולך, איך דברים עובדים, כאילו אתה יודע, נכון שהכל בסוף זה הכסף של ינקלה, אנחנו יודעים כמה הוא שם, ושבאמת ישים, הלוואי וישים עוד הרבה ויעשה מה שהוא רוצה, אבל העובדים מאוד אכפת מהכסף שלו, מאוד אכפת על מי הוא בזבז, על מי הוא לא בזבז. אתה חושב שההתנהלות של המועדון, הדרך של החתמה שחקנים, הדרך של ה... היועצים שממליצים על ההוא, ומחתמים את ההוא, ומביאים הכל שם בצורה שהיית, הוא רוצה כאוהד, כאוהד, שזה יהיה או שיש דברים לשפר ולתקן כדי שדברים יעבדו טוב יותר? תראה, קודם כל אני רוצה להגיד לך בהקשר הקודם, שמה שמודד אותי, אתה יודע שאין אחד או אוהד שביקש לדבר איתי ולא דיברתי איתו, ואין אוהד אחד שכותב מכתב ולא מקבל תשובה תוך 24 שעות. קח כאן תוכנית, תפתח תוכנית איזה 4-5-6 שעות, כמה שאתה רוצה, אני אביא לך את כל המכתבים שקיבלתי, אני אומר לך, גם אתה תסמיק. זה מביא לי סיפוק. הדבר השני, שדקה אחרי איזה תוכנית שהייתה, קיבלתי טלפון שדיברה בסוגיה שאתה העלית עכשיו, קיבלתי טלפון מאחד האוהדים שאני מכיר, היותר פעילים שלנו, ואומר, אתם אשמים. אז אמרתי, אוקיי, אני מקבל לעצמי, רק תסביר למה, אתם אשמים. כי לא נתתם לקהל שלנו להבין שלהיות אוהד יותר מחויבויות מאשר זכויות. אמרתי לו, רגע, תן לי לחשוב, אולי אתה צודק, כי כל דבר שהקהל היה דורש ואומר, אמרתי, אני חושב שאנחנו שותפים, מדבר על הנתק בין ההנהלה, כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו מתייעצים עם קהל האוהדים, אנחנו עושים למען האוהדים. אנשים לא יודעים כמה, אבל זה לא חשוב, העיקר שמקבלים את המוצר הסופי. אבל הוא אמר לי בצורה מאוד חריפה, ואמר לי, הבעיה שלכם, שאתם לא נתתם לאוהדים להבין שהמחויבות שלכם כאוהד היא יותר גדולה מאשר הזכויות. כי איך אפשר לבוא ליאנקל'ה שחר ולהגיד לו מה לעשות עם הכסף. ושהוא הביא 12 אליפויות, סליחה, יאנקל'ה הביא 9, 10, 10, לא יודע, 10, 11 בתקופתו, וצ'אפיונס ליג, והראשון שלקח מועדון פרטי, ו... לא נותנים לו מספיק זכויות בעניין הזה, אני אומר לך את זה בצורה הכי בוטה שאפשר. אבל שאלה אחרת, האם כל החבר'ה שנמצאים בתל אביב ולא בחיפה, שחוטוביץ' ויאנקל'ה ועוזי ואור, האם כל ההתנהלות שם, היא התנהלות שהיא, לדעתך, איך שאתה רואה מהצד, היא התנהלות שהיא נכונה בהתנהלות של מועדון כדורגל? או שיש מה לשפר? אז תראה, מה שיאנקל'ה עשה השנה, שהוא הביא עוד יועץ, זה עכשיו, אני לא הולך איתך 3-4 שנים בכוח. לא, לא, אני רוצה להגיד לך שבתחום והנה אני אומר לך את זה, בכולם, כל פעם אמרו מה, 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 מי, מי, אף אחד לא הפריע לי לנהל את המועדון בתחום שלי, שהעיסוק שלי. אנשים לא מבינים מה זה תפקיד של מנכ״ל. אני, התפקיד שלי קודם כל לשרת. דבר שני שכל הדברים במועדון אתה מדבר על פרויקטים המון פרויקטים אבל קודם כל התפקיד שלי שהמועדון ירוץ חלק. זה רץ חלק אני דיברתי על…… רגע עכשיו בעניין המקצועי אתה בא לעניין המקצועי. נכון כי כל שנה כשלא הולך מקצועי אומרים המועדון הזה הוא עדיין בניהול מספר אחד. ועל זה אין טענות. עכשיו אתה בא לעניין המקצועי אז בעניין המקצועי מסתבר יענקל נשאר לך מבין בכדורגל שאף אחד לא ישלה את עצמו. השיוט תשע אליפויות הוא מבין כדורגל שהיה צ'אמפיון שזה מבין כ אבל בשנים האחרונות, אחרי הצ'מפיינס ליג, פתאום השחקנים שבאים פירושים בכדורגל, פתאום הם משחקים בקבוצות, קורה משהו לא טוב עם השחקנים שבאים לפה ועם ההחתמות ועם כל השאר סקאונטינג. אז נעשו טעויות, ומי שמתכחש אליהם, אין אחד שמתכחש אליהם במועדון, אני אומר את זה בפה מלא, נעשו טעויות, חלק מהטעויות טעויות קשות, בעיקר לכל מה שקשור לחדר ההלבשה, להרכב חדר ההלבשה, אני לא אפרט כרגע. טעויות קשות מאוד, ואני אמרתי לך עוד פעם, הנה יש לך עוד נושא לעוד 3-4 חודשים. הכל אני רושם פה תוך כדי. אבל ינקלה למד אותם, ומה שהוא מנסה לעשות עכשיו, הוא אחרת קצת. והדבר הראשון והחשוב ביותר, זה מה שדיברנו בהתחלה, זה הבסיס. יש לנו שישה-שבעה שחקנים שעם הכשרה נכונה, הם יהיו הטופ שלו כדורגל הישראלי. ועל הבסיס שלהם להביא עוד 2-3 שחקנים מאוד מצוינים, זה לא פשוט, תבין, להביא איקס שחקן מהם מחוץ לארץ איכותי. זה מאוד מאוד לא פשוט, תאמין לי, יש ברשימה מאות, ואתה לא מצליח להביא את הטרופ, את הטובים ביכולת של המועדון, אתה יודע, כבר מיליון יורו, מיליון וחצי יורו, אתה לא מצליח להביא אותם, אז זו סוגיה לא קשה. בנושא המקצועי, גם, קודם כל אני עשיתי טעויות, אתה יודע מה הדבר הכי גדול שאני אומר לעצמי? עשיתי טעויות, כמו כל בנאדם, לא עשיתי פאשלות. בתחום הניהולי, פשלות, פשלות גדולות, לא עשיתי, לא היו, ואני אמרתי, זה הדבר שהכי משמח אותי. בנושא המקצועי נעשו טעויות גם כן, ומנסים כרגע ללמוד לי את הטעויות כדי לשפר אותן, ו... לתקן אותן, סליחה, לשפר אותן, אוי ואבוי <laughs> לי, לתקן אותן, ואני מקווה שבשנה הבאה אנחנו נראה קבוצה הרבה יותר אטרקטיבית והרבה יותר נחושה, למרות שתשאל אותי בתחילת השנה, מה אתה מעדיף, מקום שני, נקודה וחצי או שתי נקודות אחרי האלופה, 에ה, בלי גביע או מקום רביעי עם גביע, התשובה שלי ברורה, אני רוצה גביע. אני רוצה עכשיו לבוא אותך למשחק אסוציאציות. בוא נראה אם אתה מציע לכנות תשובות חדות ומהירות. הזמן עובר מהר שנים, אנחנו כבר כמעט שעה פה. איתמר, מהרגע שהיה מבחינתך הרגע הכי עצוב ב-14 שנים במכבי חיפה. תראה, זה מתחלק לשניים, אבל אני אגע רק בתחום אחד, בתחום המקצועי זה רוזנבורג. דקה 90 אני חוזר ואומר את זה כל פעם מחדש שואלים אותי שאני לבן כסיד חיוור הבן שלי עומד לידי רוצה להזמין אמבולנס איך עשו לנו את זה איך עשו לנו את זה הכל בגלל לא היה, התיאורה שלא תביא נכון הפרוז'קטורים הפרוז שנפנו נתנו להם אוויר לנשימה שכתוצאה מכך הם הצליחו להבקיע את הגול המטופש התשתותי הזה. זה הרגע הכי קשה שהיה לי בכדורגל. הרגע הכי מרגש שהיה לך. זה 14 שנים מהתפקיד. קייסי, שטום שטומגרץ, אני אחזור על זה פעם אחרי פעם, אני עומד על הדשא, עצבני. הקהל האוסטרי בכלל לא יודע מי אני, אני עומד ממש קרוב לשער, אני עומד תחת. קייסי מפקיע את הגול, ואני קופץ, ואני חוטף כללות, וזרקו עליי, ואל תשאל. זה לא הייתי שום דבר, זה אפשר להגיד את זה, זה מהפך. לא רק של מכבי חיפה, זה דבר קשה, עוד שנים יקרה לנו לתפוס את הרגע של המעמד הזה. מי השחקן הזר שהכי נחסך אל הלב בכל התקופה הזו? אותו אחד שמחובר לשחקנים ומלווה אותם ועוזר להם. אתה יודע מה? אני אפתח את, ה... את, ה... את, ה... את, ה... את הטלפון פה, אני יכול... אתה יכול הכל, בוודאי שאתה יכול. אני יכול, הודעה שקיבלתי הבוקר מהקובו. גם... אני גם יכול ו... להגיד מעבר לזה, הוא גם מתקשר אני... אליך ביום של, של... אחרי הגמר וארח אותך בטלפון. כן, אבל אני, אני, אתה יודע, הוא, הוא, הוא מרגש אותי, יש, תראה, ז'אוטרטס, אני, אני מחבק ונשק אותו, מדבר איתו, הוא באמת שחקן, תביא לי ז'אוטרטס אחד. או תביא לי יאקובו אחד, אז אתה יודע מה, מה הוא? רושם, הוא... מה הוא רושם לך? היי בורס אריו. אז כתבתי לו, שלחתי לו תמונה שלי עם הגבייה, אז, ואמרתי לו, תשמע, אני... במיטב במשרד. אותך. מה? במיתה במשרד עם הגביע. תמונה במשרד. אז שלחתי לו שאני, בגלל שבאתי לכם, שלחתי לו שאני אדבר איתו יותר מאוחר. הוא שלח לי תמונה שלו עם הגביע באנגליה, אני לא יודע בדיוק איזה גביע. אמרתי לו שאני אדבר איתו יותר מאוחר, אבל בוודאי שהיו הרבה שחקנים שאני אזכור אותם לאורך שנים. מי השחקן הכי גדול ששיחק במכבי חיפה בתקופתך? לא תקבל תשובה. עם הרבה כאלה, כמה כאלה, נזכרתי חלק מהשמות. אז אני אשאל אותך, דיברתי איתך קודם על זה, תביא לי את פרייליה ג'ו טאוטס, קבוצת הצ'מפיונס, קבוצה של אחת ל. אז הנה, הנה התשובה השנייה, אתה יודע מה ההרכב שלנו בפעם השנייה בצ'מפיונס ליג? הרכב אחרי לגמרי, אבל גם, לגמרי, תוצרת בית, עירים, לא ידועים שאף, אני זוכר מה כתבו פה בעיתונות בחיפה, דיברו על האליפות של קודם, אני זוכר את הכותרת שהייתה באחד העיתונים פה, היה אליפות, תשכחו מזה. אבל אל תשכח שגם בתוך קמפיין אבל גם נגמר בצורה קצת עגומה של אפס אפס נקודות לי כל שנה ככה צ'אמפיון. אתה מוכן כל שנה ככה? כל שנה תן לי צ'אמפיון. אתה יודע מה? כל שנתיים. <laughs> <laughs> מי המאמן הכי טוב שאין במכבי חיפה? גם זה לא תקבל תשובה. אחד? לא. שתהיה לא אני... הכי קשור אני... אליו. אני מחובר. אל... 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 אלישע. אתה ואלישע זה היה ביניכם קליק הכי טוב. נכון, אנחנו חברים מאוד טובים. אבל אתה אל... שאלת הכי טוב, אני לא יכול לפגוע במאמנים אחרים שיהיו טובים. מאוד במכבי חיפה מה, שרף לא הוביל את מכבי חיפה להישגים ענקיים, שפיגל לא הביא אני לא אחזור הלאה. לא אני לא אתן שמות אבל אני אגיד לך שבהחלט יש כאלה שעדיין נשארו ידידים וחברים. אוקיי. ואני שמח בזה. ממשיך הלאה לשאלה הבאה למשחק שלנו של האסוציאציות. דבר אחד שהיית עושה אחרת אם היית חוזר עכשיו לאחור אם הייתה כזאת מכונה. אמרת שאין לך שום טעויות אבל אולי יש דברים שאתה עושה אחרת. לא לא טעויות אמרתי שכן. פאשלות. זה הבדל מאוד גדול, אין בן אדם שלא עושה טעויות. אבל האם יש משהו שאתה רוצה לעשות אחרת? דבר אחד. הייתי צריך להיות הרבה יותר אגרסיבי. יותר אני... אג... אגרסיבי? עוד יותר אגרסיבי ממה שאני בעניין של האצטדיון והתוכניות וההשלמה שלהם, ויותר אגרסיבי אולי בבית פנימה, בנושא של שחקני הנוער. למי אתה רוצה להגיד תודה? תשמע, אני אגיד, קודם כל להגיד תודה לאשתי, כי אני אסביר לך, אני עבדתי שבעה ימים בשבוע, 14 שנה, כולם יודעים שביום שבת הייתי במשחקים של הנוער והנערים, ויום שישי, ומשחקים בערב. זו אחת הסיבות, דרך אגב, שישבתי במסעדת מקסימי בפיצוץ, כי היינו בבוקר במשחק נוער, הלכנו לכל צהריים, ואחר כך היה המשחק אחרי הצהריים. שבעה ימים בשבוע, אז אני צריך להגיד קודם כל תודה לאשתי שנתנה לי ואפשרה לי את זה, ודבר שני, לתת ליענקרי. שנתן בי את האימון, אני אמרתי לך קודם, אני לא הפריע לי מה שאמרו, אני אומר לך שיענקל'ה בחיים לא הפריע לי לעשות את כל מה שחשבתי ורציתי בנושא הניהולי, וזה אפשר לי מרחב מחיה אדיר, גם בנושא תקציבים וגם בנושא פעילויות, וזה אני חייב להגיד תודה גדולה מאוד ליענקל'ה שנתן לי את הזכות הזו. מי הקבוצה השנייה, שלדעתך הכי גדולה חינוך בחיפה? אתה מכניס אותי למלכודת. יש מקצוע, אתה צריך לדעת. תראה, מבחינת עוצמות זה עובד, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, ביתר ירושלים. לא לפי הסדר, פלוס מינוס. אבל אני, מה זה מעניין אותי? מעניין אותי שמכבי חיפה תשמר את המעמד שלה וכל השאר שישתרכו אחריה. בוא נעבור עכשיו, אני אקשה לך, נמשיך באסוציאציות, אבל הפעם בתשובה במילה אחת. אתה מסוגל? תשאל את השאלה. רוני לוי. נו. אתה נותן לי תשובה, אבל במילה שתיים. אמרת מילה אחת, לא הבנתי את השאלה. אז, אז, אז כמה מילים. אה, הייתה ביני ובין רוני לוי מערכת יחסים מאוד עכורה אה, בתקופה הראשונה שלו. בתקופה הנוכחית מערכת היחסים היא טובה מאוד, היא, היא בסדר גמור. אני חושב שיש לי רוני לוי ידע עצום בכדורגל ואני מקווה שיצליח. תשמע, אתה תגיד לי מאמן גדול, לא גדול, לא גדול, אני אגיד לך לגבי כל המאמנים. עזבו אותי מהשטויות האלה, אני רוצה לראות בסוף השנה. ובסוף השנה, אני זוכר גם אצלכם, הפאנלים אמרו, אם רוני לוי, אז רוני לוי, הקבוצה, בסוף השנה היא עשתה את הפלייאוף הכי טוב בתוצאות, והביאה גביע, ואמרתי לך מה הייתי מעדיף. לא רוצה לגמור נקודה וחצי אחרי האלופה בלי שום תואר, תביא לי עשר נקודות אחרי האלופה עם גביע, אני קונה את זה. אבל אני רוצה גם אליפות. יוסי בניון. אמרתי, אחד מגדולי השחקנים של ישראל בכל הזמנים, ועשה טעויות קשות לאחרונה. דקל קינן. אהוב נפשי. יניב קטן. חבר ורע. נטע לביא. וואו, אני לא, אני לא יכול, אתה שואל אותי נטע לביא, אבל אני מבקש לך שתכניס בנשימה אחת את נטע, את חבשי, את ג'אבר, את ריאן ואת כולם, אני מחבק חיבוק של אב. דרבי. הלוואי ויהיה לנו הרבה כאלה. אסף בנדוב. מאחל לו רק בהצלחה. רדיו חיפה. אתה עם היחידים שעד עכשיו הסכמתי אה, לבוא למין סשן כזה. ואתה יודע שלעולם לא סירבתי, ואתה יודע גם שיזמתי כמה פעולות משותפות איתכם, ואני נולדתי עם רדיו חיפה, ואני גאה להיות פה באולפן, ואני חושב שכל מילה נוספת מיותרת, אה, כמה שנים כבר? מהתקופה של הפיראטיות? 95, 94. מ-95, זה בדיוק השנה שהגעתי לאתוס, ואני מאחל לרדיו חיפה הרבה הצלחה. <laughs> אני מקווה שהרדיו ימשיך לשמש כלי, כולל ביקורת, כולל הכל, בצורה אובייקטיבית, קונסטרוקטיבית, אין לי שום בעיות, לפעמים קצת היו גלישות, אבל uh, רדיו הוא כלי, uh, רדיו חיפה, חיפה, הוא כלי מאוד מאוד חשוב בהעברת המסרים לאוהדים שלנו, ומצד שני בהעברת המידע, הידע, ביקורת, תיאור. כל מה שאתם עושים תבורכו, תבור, תבור, אני גם שומע תוכניות אחרות ברדיו חיפה, במקום במיוחד ביום שבת בבוקר, ביום שישי בבוקר, אתה יודע למה הכוונה. המוזיקה של המבוגרים. המוזיקה <laughs> של המבוגרים לא, גם את התוכנית של דני ו וכדומה. אז תמשיכו ככה, אבל הכי חשוב, תשמרו על העצמאות המחשבתית, האובייקטיבית, ובהצלחה. Uh, איתמר צ'יזיק. Uh, נשאר עם אותו טמפרמנט, עם אותה עוצמות של כוח פנימי לעשות דברים, ורק מתפלל לבריאות, אחרי הבריאות, שנצליח, שהמועדון יצליח להשיג את ההישגים שלו, ולזה אני מוכן להירתן בכל מודי. אז זה נשמע כאילו זו הייתה המילה האחרונה ובזה זה נגמר, אבל יש לנו עוד ארבע אחרונות. ממי אתה היית רוצה לבקש סליחה? יש לך פה הזדמנות עכשיו, בפומבי, אם יש מישהו כזה. מכיוון שאמרת לי שאני לפעמים קצת בוטה, איך אמרת? או קצת, אני יודע מה, אמרתי דברים, אקראת הדברים שאמרתי, אז זה הסגנון שלי, אבל כמובן שאם פגעתי במישהו, ומישהו נעלב ממני במודע, ולא במודע, אוקיי? כי במודע אולי אני לא מצטער, יש כאלה שפגעתי במודע ואני לא כל כך מצטער, אבל איזה שלא במודע, ושלא מגיע להם, אז בוודאי שאני מצטער ומבקש סליחה. ואני אומר לך את זה עכשיו בצורה הכי כנה, א', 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 אני לא סוגר את הסוויץ', אני מקווה שיהיה לי עוד טמפרמנט וכוח, וב', אני אמשיך להיות איתמר, כמו שאני, לטוב ולרע, כמו ש... אני אספר לך אנקדוטה קטנה, שכל בן אדם שאני עומד ליד אשתי, באים אליי ואומרים איך את חי עם הבן אדם הזה? <אח> 50 שנה, כן? <אח> ואני אומר לאשתי, כמובן, כמובן זה בסוג של מליצה, אז אני אומר לאשתי, כל עוד שאומרים לך את זה, אני מבסוט. מי צריך לבקש ממך סליחה? הרבה אנשים. תן לי את השלושה המרכזיים. לא אתן לך, אבל אמרתי לך, יבוא הזמן, הרבה אנשים. הרבה אנשים, חלקם מכובדים. כדורסל באר אתה מגיע קבוע. מכבי חיפה? בטח, אני מזכיר לך שגם הייתי יושב ראש של כדור... לא מכבי חיפה, כדורסל, לא מכבי חיפה, סליחה, מ"כ חיפה, כן, שביקשו לאחד את זה. Uh, אמרתי לך מה אני לא ישן בלילות בגלל ה-NBA וגם פוטבול. דרך אבל זה בגלל אשתך ריקי, זה כבר... לא, לא, גם פוטבול אמריקאי. ואני מאחל למכבי חיפה כדורסל ולג'ף, שאנחנו ביחסים מצוינים, עם ג'ף אוזן, הבעלים שיישאר פה עוד הרבה שנים, כמו גיאנקל'ה, אני מקווה שהוא יישאר הרבה שנים. ויש לו את אותם בעיות של מכבי חיפה כדורגל, להביא את השחקנים. אגב, יכול להיות שחיבור יותר חזק בין הכדורסל לכדורגל יכול לעזור לכדורסל? אפשר לעשות יותר, כן. אפשר לעשות יותר, אבל אני איחולים שאני מאחל למכבי חיפה וכדורגל. דיברנו הרבה על האוהדים, אתה מאוד גאה ואוהב את האוהדים של מכבי חיפה, אני אסיים עם האוהדים, השיר שאתה הכי אוהב של האוהדים. אהבתי שאתה אומר את השיר שהכי אני אוהב. השיר שאתה הכי אוהב של האוהדים, שיר של, אתה יודע, משירי מכבי חיפה. יש רפרטואר מלא, ירוק, אתה יודע מה, כל שיר שיש בו ירוק בעיניים או משהו כזה, כי יש שירים שאני, יש שם משפטים שהייתי מוציא אותם החוצה, ובמיוחד אחרי האירוע שהיה שבוע עם האוהדת של הפועל תל אביב, אז אני צריך להיות זהיר בדבריי. דרך אגב, הרעיון שלי ינקלה, אתה יודע מה הוא רוצה להגיד על הבמה? הוא רצה להצהיר על תחרות שירים של אוהדים. אז צריך קצת לשפר את הרפרטואר הזה, אבל אתה יודע מה השיר שביקשתי שישמיעו ברדיו חיפה, כל פעם, כל שבוע? מזכיר לי? לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב. אז זה גם מה שאנחנו נשמע עכשיו, שאנחנו בדיוק מסיימים. זה מה שביקשתי? זה גם מה שיש זה מה שאני מאחל לנו. אנחנו רוצים לאחל לך עוד הרבה שנים של מרץ, של עשייה. באמת נקווה שכל מה שדיברת על החזון שלך לסמי עופר על הדברים שעוד לא בדיוק הסתדרו שם שאתה עוד תשקיף עליהם מהצד שבאמת תהיה רגוע שהם קוראים יקרו. ונאחל לך באמת המשך שנים של עשייה ואנחנו מודים לך. אני בסופו של דבר לך, אני קורא לכל מי שצריך לקבל החלטה. הנה אני בחוץ. תנו למכבי חיפה לשבת במקום שראוי לה ואז השמחה שלי בלב תהיה כפולה. אתה תמשיך להגיע למשחקים? לראות אותך ביציאה? בוודאי. יפה. גם בחוץ לארץ, גם בארץ. אז אנחנו ניפגש, זה לא פרידה, זה רק שלום. אמת אמרת. תודה רבה את מרצ'זיק. יום יפה ושבת שלום לכל אוהדי מכבי חיפה ולכל בית ישראל. רק בריאות. רק בריאות.